רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בחושך. הנה חושך עשה ארץ וערפל לאומים. נכון שיש חושך, אבל אל תשכחו אחים יקרים שלחושך יש גם כן מעלה. אתם יודעים מה המעלה שלו? באור. אם הדלקת גפור, הוא קורא לזה שרגה בתיהרה מאי מהני. מילים בעברית, שרגה זה נר, בתיהרה צהריים, מאי מהני מה מועיל. מה נר מועיל ביום? תדליק גפור ביום. בהלכה זה נקרא בל תשחית, כי זה לא מאיר, זה סתם בל תשחית. למה אתה מקלקל את הגפור? מדליק נר ביום זה בל תשחית, למה אתה מדליק נר ביום זה בל תשחית, זה סתם. אבל רבותיי, כשיש חושך, אז אור קטן נותן הרבה אור, גפרור קטן, ניצוץ קטן נותן הרבה אור, ניצוץ קטן באפלה רבותיי, וואי, ויער את הלילה, ויער את הלילה. כך כתוב ביציאת מצרים, ויער את הלילה. מתי עכשיו אנחנו מצאים בתוך חושך? הנה חושך חסר את זה אפל אומי, וואי, איזה פחד, איזה בלגן, איזה מחלה, איזה נגיף, מי יודע מה יהיה ולא יהיה ואיך יהיה מלא שאלות. אבל אל תשכחו שמה כתוב בפסוק, כי הנה חושך חסר באפל אומי, ועלייך יזרח השם. אבל תהי דווקא כשיש חושך, הזריחה של השם היא גדולה, פתאום כולם רואים אותו, ויראו העם את השם. זה אלי וענווהו מצביעים, אומר המדרש עם אצבע, זה אלי וענווהו. אלוהי אבי ברוך ממנו. דווקא בחושך. כי ישב בחושך, אדוני אור לי. כך אומר. כי ישב בחושך, השם אור לי. תדעו לכם רבותיי, חיים יקרים, יהודי אף פעם לא בחושך. כי תמיד השם מאיר לאדם. השאלה אם הוא בוחר לפתוח את העיניים ולראות את אור השם, או שהוא בוחר לעשות, שים את היד על העיניים ולאטום אותה. מי שרוצה רואה את הקדוש ברוך הוא רגע רגע, ותמיד יוכל וידע איך להודות, וכמה להודות, ותמיד להרים עיניים למעלה.